פרשת השבוע, פרשת קורח. קורח היה אדם גדול, שבט לוי, כפי שכתוב על קורח שהוא גם ראה בנבואה. כלומר, היה לו ראייה למרחוק, והוא ראה שמבני בניו יצא שמואל הנביא שיעבוד במקדש, ועל שמואל הנביא נאמר שהוא היה שקול כמשה ואהרון. כפי שנאמר בפסוק בתהילים, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורי שמו. בלשון חכמינו, אינו התאטו. כלומר, העין שלו שראתה למרחוק, איתה אותו. והטעות הייתה, הייתכן שאינני זוכה למעמד רוחני מתאים למה שאני, מתאים לאותם צאצאים מיוחדים שיהיו מבניי. כתב הדברים שכוונות טובות יכולות לפעמים להתפרש באופן שלילי, כפי שלמדנו אתמול בפרשת המרגלים, שלמרות שכוונתם הייתה רצויה כדי שהעם לא יצטרך להיכנס לניסיונות בארץ גשמית בה צריכים לחרוש ולזרוע, בכל זאת התוצאה וההחלטה הייתה שלילית. גם כאן קורח עם כוונות רצויות הגיע לטעות שנלחם נגד משה. כולנו זוכרים את המשך הסיפור, הסיום הטרגי של קורח ועדתו. מכאן אנחנו למדים עד כמה צריך להיזהר מעניין של מחלוקת, גם מחלוקת שהיא לכאורה עם כוונות רצויות, וגם מחלוקת שהיא לשם שמיים. הידוע מה שאמר בעל התניא, שרוב הצרות באות ממחלוקות לשם שמיים. כלומר שיש כאן דיון על עניין רוחני, אבל כל אחד אומר את דעתו בתוקף, ולא נותן מקום לדעה של השני וכולי, וזה גורם להיעדר כבוד וכולי, אז זה מחלוקת. המשך הפרשה, הקדוש ברוך הוא נותן לאהרון הכהן חזדלת 24 מתנות כהונה. כלומר, מכיוון שהיה עירור על כהונתו של אהרון, במשך הפרשה אנחנו למדים על מתנות שעלינו להביא לכהנים. פדיון הבן, חלה, דיני ערכים וחרמים. כפי שהתורה מפרטת, ראשית הגז, ערכים וחרמים, הכוונה לומר שאם אדם אומר ערך פלוני עליי, את הערך הוא צריך לתת לכהן, סוגי מתנות, לאו דווקא שהן מתנות שניתנים ביום יום, אבל במשך השנה, ביקורים מהשדה, תרומה גדולה וכולי, מתנות שניתנים לכהן, וזה חיזוק לארון, שמכיוון שיצא עליו עירור, עד רבה הקדוש ברוך הוא מחזק את שבט הכהונה, ומעצים אותם, ונותן להם עוד מתנות להראות את גדולתם וכו'. בין המתנות שניתנים לכהן, למדנו על זה גם בשבת האחרונה, לדוגמה חלה, שנשים איסה, ויש בה איסה כמובן, מחמשת מיני דגן, קילו 600, והאיסה נעשית כאיסה אחת, עלינו להפריש חלק קטן לתת מתנה לכהן. היום, מכיוון שהכהנים לאו דווקא שנמצאים בסהרה וכו', אנחנו רק מפרישים את החלה, מברכים ברכה, ולאחר מכן שמים אותה בצד, כלומר צורפים, כדי לזכור את המצווה של הפרשת חלה, למרות שאין לנו את האפשרות לתת את החלה לכהן. ולכן גם בלחם ומאפים עלינו לבדוק את הכשרות, כיוון שמצווה חשובה לאכול
את המאפה לאחר שהופרש ממנו את השיעור של החלב. כמה צריכים להפריש חלה? אם זה אדם פרטי, נותן 1 חלקי 24 מהחלה. אם זה נחתום, כלומר, בית מאפים, מאפה גדול, שיש שם כמויות עצומות, 1 חלקי 48, על כל פנים, הפרשת החלה היא משהו קטן. קטן, זה מדובר על גרמים מסוימים, מעיסה של קילו 600, תלוי לפי גודל העיסה, אבל סך הכל זה דבר קטן. אם אדם יוצא לתת לכהן את כל החלה, הוא לא קיים את המצווה. עליו לתת לכהן את ראשית החלה. חלק מסוים. כמו כן בתרומות שמפרישים תרומה מהדגן, תירוש ויצר, עלינו לתת את ראשית הגידול לכהן. גם חלק קטן. עשירית בלבד מהפירות והתבועה נותנים לכהן. הדבר הזה דורש ביאור. מדוע שרוצים לתת ולהפריש יש שיעור מינימלי, כמה מינימום צריכים לתת? זה מובן, מכיוון שאדם צריך לתת משהו חשוב. אם כן, יש שיעור מינימלי עד כמה צריכים לתת. אבל מדוע יש שיעור גם לכיוון מעלה? מדוע אם אדם רוצה לתת לכהן את כל החלה ואת כל העיסה כמתנה, הוא לא יכול לתת? ומדוע אם אדם רוצה לתת את כל השדה לכהן, זה לא מצוות מעשר ולא מצוות תרומה? עליך לתת סכום מסוים והשאר נשאר ברשותך, להנאתך ולצורכך. גם אם אדם רוצה להקדיש לבית המקדש רכוש, זה נקרא הקדש או חרם בלשון התורה, ומרים דבר מסוים, הלכה אומרת שהאדם לא יקדיש ולא יחרים את כל נכסיו. ומי שעושה כך עובר על דעת כתוב. צריך לתת דברים באופן מאוזן, כדי שישאר לאדם את מה שהוא צריך לעצמו. גם בצדקה, שאדם צריך לתת מממונו מעשר, כלומר, ממה שהוא מרוויח, עליו לתת 10% שנותנים, כמו שבמעשרות נותנים מתרומה מהשדה, כך גם מעשר כספים, כלומר, האדם נותן חלק מסוים לנצרכים. גם כאן נאמר שאילו שרוצים להדר, ייתנו מקסימום חומש, כלומר עד 20%. יותר מזה לא, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. כלומר, תיתן לכהן, שהכהן הוא משרת השם והוא עושה את העבודה במקדש, ואין לו רכוש אישי שלו, ולכן הוא נזקק לקבל חלף עבודתו, לקבל מהישראלים ממון, רכוש, כלומר צמר וכולי, כדי שיהיה לו למחייתו, אבל תשאיר לעצמך את החלק. בפשטות, כי המטרה היא שהאדם יוכל להתקיים. אבל זה שהתורה לכאורה עצרה לתת מעבר לעניין של מעשר, ובחלה מדגישים ראשית הריסותיכם, כלומר ששיירי הניכרים, שמה שנשאר אצלך יהיה ניכר ברשותך, יש פה איזה עוד סיבה פנימית ורוחנית, שקשורה עם המחלוקת של קורח. שלכן צריך שישאר חלק אצל הישראל, שזה כל אחד מאיתנו שנודב ותורם לכהנים. דבר ראשון, עלינו להבין בכלל שמדובר על צדקה ותרומה לא כטעות העולם,
שאנחנו עושים טובה, שאנחנו נותנים תרומה ומעשר. בעצם הרכוש שלך זה מה שאתה צריך. והקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותנו בצדקה ובזכות לתת, ולכן את אותו חלק של הכהן ואותו חלק של הלוי ואותו חלק של העני הוא נותן לך ברשותך, כדי שאתה תזכה לתת ולהשתתף במפעל החסד. כלומר, מצד הצדק המוחלט היה ראוי שלכל אדם יהיה את מה שהוא צריך, ואדם לא יצטרך להזדקק לחברו. מדוע הקדוש ברוך הוא עשה שיהיה נצרכים ולא עלינו עניים בממון או בדת? כי עניין החסד בעולם הוא דבר עיקרי וחשוב מאוד, וכדי שיהיה עולם חסד ייבנה, הקדוש ברוך הוא הוריד כביכול ממידת האמת והצדק, כדי לזכות את האנשים בעניין של חסד, להרגיל את האדם שהוא חייב להזדקק לאדם שני, ובעצם יש כאן משפיע ומקבל שמתחברים אחד עם חברו, ועל ידי זה נעשה קשר וחיבור בין אנשים. שזה המטרה, שנרגיש שבעצם כולנו כאחד, שאנחנו בעצם נשמה אחת וכוחות מאוחדים. כשאדם נזקק לחברו בעניין מסוים, הוא מרגיש את הצורך לתת ולקבל. ואין אחד מאיתנו שהוא רק אני או רק עשיר. יש אני בעניין מסוים ועשיר בעניין אחר. הם מקבלים דין מן דין, ואז העולם חסד ייבנה. בואו נתבונן טיפה בטיעון של קורח. הטיעון של קורח היה, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם? כלומר, קורח טען ששבט הכהונה צריך להיות מנותק לחלוטין מענייני העולם. אם אתה קדוש, תהיה קדוש עד הסוף. כפי שנאמר על כהן גדול, מן המקדש לא יצא. הוא צריך להיות במקדש. אומר קורח, קדושה זה הבדלה. או שאתה בתוך העולם, או שאתה מחוץ לעולם. או שאתה מרומם לחלוטין, או שאתה נמצא בתוך העולם. כלומר, יש אצל קורח איזה קו מסוים של קיצוניות בלשון העולם, שחור לבן. זה מזכיר לנו קצת, דומה לכך, את הקפדנות של שמיים. שהגיע האדם ורצה ללמוד את התורה על רגל אחת וכדומה, שמיים מצד מידת האמת המוחלטת אמר אי אפשר. זה בלתי אפשרי. הדברים מדי רציניים כדי ללמוד אותם על רגל אחת וכדומה. לאידך, הלל מצא את השפה איך לגעת באותו אדם ולקרב אותו לאט לאט. כלומר, ישנם סוג של צדיקים שמכיוון שמאיר אצלם מידת האמת והגבורה, פי התוקף, אצלהם יש הסתכלות מוחלטת, ברורה, ובאופן מאוד חד. אנחנו זוכרים את רבי שמעון בר יוחאי שיצא מהמערה, ושרף את כל מה שהוא ראה. והגיע לא ממקום שהוא רצה לשרוף, אלא מכיוון שהוא חי במערה, הוא התחבר עם ההוויה האלוקית והנוכחות האלוקית, באופן כל כך ברור, שהוא יצא והוא ראה שאנשים מתעסקים בדברי אבל, פשוט הוא לא יכל להבין איך שזה קורה. ומרוב אמת וקדושה, הדברים האלו לא שרדו. הוא חזר למערה עוד שנה, כדי להכין את עצמו, להכין את סוג האנשים, שלא מרגישים ולא חשים את אותו אמת מוחלטת שהייתה אצלו, כדי ללמד עליהם זכות ולדעת שישנם אנשים, שגם קשורים לאמת, אבל האמת במקום שהם נמצאים, לא חס ושלום לוותר משהו מהשולחן ערוך, אבל הם נמצאים במקום רוחני שהם יכולים וצריכים לשלב חיים גשמיים נורמליים יחד עם הרצון האלו.
אבל אצל קורח היה נראה, או שאתה כל כולך ברוחניות, או שאתה נמצא בעולם הזה הגשמי. או שאתה מרומם את החלק הרוחני, הקשר והחיבור בין האנשים הרוחניים האמיתיים לעולם הזה, לדעת קורח זה לא מוצלח. קורח דוגל בפסוק, ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים. אם אתה כהן באמת, תתרומם לגמרי, שלא יהיה לך קשר. כתשובה לטענת קורח, אומר הקדוש ברוך הוא, עד רבה, הישראלים יחזקו את הקשר עם הכהנים. הישראלים יביאו מתנות כהונה, ייתנו מרחושם, יפרישו מהמזון, מהשדה, מהקרם, ויביאו לכהן ויתחברו, והשם אומר לכהן, אני חלקך ונחלתך. במה שמביאים לך, תירוש, דגן וכו', באותם חלקים עד רבה, זה חלק אלוקי שאני מביא לך דרך הישראלים. כלומר, המטרה היא לא רוחניות, קדושה, עליוניות, עליון שלא מתחבר לתחתון, אלא כל המטרה זה תיקון העולם, שהעניינים הגשמיים יתחברו להוויה האלוקית. אבל כאן יש חידוש. עד פרשת קורח למדנו שהכהנים קשורים עם עבודת הקורבנות. כשמקריבים קורבן על גבי המזבח, יודעים שנפרדים מדבר גשמי, והוא עולה בלהב השמיימה, יש פה סוד של קורבן. כלומר, אתה מקדיש משהו משלך ומחזיר אותו בחזרה לבורא, הוא עולה בחזרה. כאן בתרומה, אני לא מעלה את זה על אש המזבח, זה לא מתחבר באש שירדה מן השמיים, אש זה הרי החלק הרוחני של העולם, אני נותן את זה לאדם גשמי שהוא אוכל את זה. יש דברים שהוא אוכל בבית המקדש, יש דברים שהוא אוכל בירושלים, יש דברים שהוא אוכל בביתו. ויש דברים שנותנים ללוויים, שהלוויים ממש אוכלים בבית, זה נחשב כחולין. זה כבר לכאורה נשמע כדבר לא מסתבר. נכון שצריכים לחבר את הגשמי והרוחני, אבל אם אני מביא את הגשמי לחלק האלוקי, הוא נשרף כל כולו על גבי המזבח. יכול להיות שיהיה קשר בין רוחני לגשמי, שאדם גשמי יאכל את הדבר בברכה, בביתו בירושלים, או לוי בביתו אפילו בכל ארץ ישראל, וישנה מתנות כהונה שנוהגים גם בחוץ לארץ, כמו פדיון הבן, שזה מצווה שנעשית עם כסף ממון, אתה נותן את זה לכהן והכהן, זה נחשב אצלו כחולין. הנקודה הזאת היא מתחדשת לנו בפרשת השבוע. מה העומק של החידוש? מה התורה רוצה ללמד אותנו כתיקון על מה שקורח רצה? מאיפה הגיע לקורח כזו חשיבה? מבואר בתורת הסוד שההבדל בין כהנים ללוויים, שכהנים במהותם הם אנשי חסד. הם מברכים, הם משפיעים, הם מתקרבים. לעומת זאת הלוויים בשורשם, שורש נשמותיהם, ממידת הגבורה. קורח שהיה משבט לוי רצה להגביר את הגבורות על החסדים. כלומר שהחלק של הלוי יהיה יותר חשוב מהחלק של הכהן. כשאדם מתנהג בקו החסד, הוא בתנועה של קירוב, של אהבה, של נתינה, משפיע ורוצה לתת, רוצה לשתף. התנועה של גבורה זה תנועה של רצון, הקפדה, ואני כל הזמן נמצא בתנועה שאני מקפיד על עצמי, מקפיד על הסביבה, וכל הזמן מרגיש לא מרוצה ורוצה לצאת מהמקום שאני נמצא. בלשון החסידות יש רצו ושוב. רצו זה מרוצה שלי לצאת לכיוון מעלה, שוב זה לחזור לעולם ולשוב ולעשות את העבודה כראוי בתוך העולם. כהנים עניינם שוב, לברך, להשפיע, להתקרב לעם. אהרון הכהן מסתובב מבית לבית, לקרב את הלבבות, לעשות שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. שושבינה דמטרוניתה, בלשון הזוהר,
המייצג את הקלה ומחבר אותה עם אבינו שבשמיים. כלומר, כל עניינו אהבה, להרגיש איפה פלוני נמצא, לומר לו את המילה הטובה, לחבר בין האנשים, זה שבט הכהונה. הלוויים רצו, תנועה של מרוצה, רוצים לצאת מחוץ לעולם. לגמרי לצאת מחוץ לעולם. ולכן, קורח אומר, או שאתה כהן עד הסוף, קורבן אש להשם. התשובה והתיקון למחלוקת קורח זה לא קורבנות. אם היו מחזקים כהמשך לטיעון קורח ועדתו את עניין הקורבנות בבית המקדש, או את העניין של הקודשים והקדושה המוחלטת, זה היה יכול לתת לקורח עוד סימוכין לדעתו, שעיקר העבודה צריכה להיות קדושה והבדלה מחוץ לעולם. בוודאי שצריך להיות רגעים של קדושה שאתה שוכח לגמרי על העולם. שבת קודש, רגעי התפילה של שבת, יש רגעים שצריך להתרומם. אבל המטרה של ההתרוממות זה אחר כך להמשיך את זה לעולם. בלשון החסידות, כל העלאה מטרתה המשכה. כל פעם שאתה עולה יותר למעלה ועוד יותר מתעלה, מה כל המטרה ומה כל הבדיקה ואבן הבוחן? ההמשכה ללמטה. המבחן הוא לא בהעלאה. לטוס כלפי מעלה זה לא קל, אבל זה לא הנקודה. הנקודה לדעת לצנוח ולנחות באופן נעים ונינוח, שלרדת על הקרקע באופן שאותם השפעות אלוקיות שהגעת אליהם בעקבות העלאה, רצו, תמשיך אותם ותגלה אותם כאן בעולם. כלומר, האדם נמדד בכוסו, בכיסו ובכעסו. לכאורה, האדם היה צריך להימדד בתפילה, בתורה, בחגים, בשבתות. אני מודד לך עד כמה אתה שומר את השבת, ועד כמה אתה נמצא ברגעי קודש, איך שאתה נמצא בעולם, מול הכוס שלך, מול הסעודה, מול הכיס שלך, שזה קרוב לך, ובאותם רגעים שקצת מכיסים אותך, אתה צריך לשמור על מוח שעלית על הלב. וכל מה שעלית למעלה בתפילה ולמדת, המבחן הוא כרגע ברגעים של המשכה. לכן ההמשך של קורח, הקדוש ברוך הוא אומר מתנות כהונה. תן לכהן נכסים שלך, תיתן לו לאכול את זה, והוא יאכל את זה בביתו או בעזרה, באכילה שלו בדרך ארץ, ביראת שמיים. בברכה ובכוונה, שמה הוא ימשיך את הקדושה. כלומר, להכיל את הקדושה על ענייני העולם הזה. שזה הפירוש מצוות חלה. חלה, חל, היי. להכיל את השם גם על הבצק, גם על היצה, גם על כל דבר גשמי. ולכן, במסעות הכהונה, היו מתנות שבאמת הכהנים אכלו אותם במקדש. מתוך מתנות הכהונה, 10 מתנות אכלו במקדש, 4 בירושלים. כלומר, זה היה בהתחלה בקודש, ולאחר מכן הכהנים אוכלים את זה. בלשון חכמינו, הכהנים זוכים משולחן גבוה. וכן אותם מתנות שהם אוכלים בכל ארץ ישראל, גם אותם מתנות עדיין יש עליהם קדושה, גם מתי שאוכלים את זה בבית. על אחת כמה וכמה מה שהלוויים אוכלים, הלוויים הרי גם מקבלים מעשרות, מה שלוי אוכל ומה שנותנים לכהן, ללוי, זה חולים גמורים. אין בזה שום קדושה. הכהן יכול, הלוי יכול לתת את זה לשכנו, לידידו. כלומר, יש פה לימוד והבנה לדורות. שהקדושה האלוקית נמדדת, לא ברגעים שאתה יוצא מן העולם, ולא ברגעים שאתה מתרומם מעל העולם, לא ברגעים שהכהן נמצא בקודש או בקודש הקודשים, אלא דווקא ברגעים שהוא יוצא מקודש הקודשים. כשכהן גדול יצא ביום הכיפורים מהמקדש, הוא היה עושה חגיגה. פירוש הפשוט מדוע הוא עושה חגיגה, על זה שהוא זכה לעשות את עבודת הקודש בשלום, כי הרי אם הכהן לא היה ראוי לעבודת הקודש,
הוא היה נשאר שם בקודש הקודשים, היו צריכים להוציא אותו מקודש הקודשים. אבל הפירוש הפנימי, הוא עשה את היום טוב וצאתו מן הקודש, עכשיו מתחילים לראות מה שהיה ביום הכיפורים, עכשיו רואים איך שזה ביום יום. קדושה, הבדלה, פירוש הדברים שברגעים של חולין רואים עליך את עבודת השם. בבחינת בכל דרכיך דהיו וכל מעשיך לשם שמיים. כפי זה אנחנו נבין עוד דבר שהיה עם קורח. אחד הטיעונים של קורח היה תלית שכולה תכלת חייבת בציצית. למדנו בפרשה הקודמת שכל תלית צריך שיהיה בה ציצית. ובציצית יש חוט אחד שהוא תכלת. שואל קורח, אם התלית, הבגד, תכלת, צריך שיהיה גם חוט של תכלת? מה המשמעות העמוקה של הציון של קורח? אם אנחנו מובדלים ואנחנו קדושים כמו תלית, קופה, שנמצאת למעלה ומקיפה את החתן והכלה, אם אני עטוף כל כולי בקדושה, אני צריך לבדוק שגם החוטים היום יום, מלפנים ומלאחור ובצדדים, גם שאני נמצא באיזה מעשה פרטי של אכילה ושתייה והתעסקות בענייני עבודה, התעסקות של יום יום, גם שם צריכים לראות את התכלת? מה הסימן של התכלת? התכלת מרמז על כיסא הכבוד, על השמיים, דברים שמימיים. אומר קורח, אם אתה אדם שמימי והתלית שלך תכלת, ואתה כולך נמצא ברגעים של קודש, מדוע צריכים לשים לב לדברים קטנים? הרי יש רגעים שמימיים ויש רגעים גשמיים. מה, אפשר לעבוד את השם ולהתחבר אליו גם שאוכלים ושותים ומתעסקים ביום יום? גם בחוטים הקטנים, והרי הציצית יש בה למדבט חוטים, שהם מרמזים על כל החוטים וכל הפרטי פרטים שיש לאדם. ימין, שמאל, אחורה, צפון, דרום. כלומר, האדם יש לו הרבה פרטים בחיים שלו. אומר קורח במובן הפנימי, אם נמצאים למעלה וכולך נמצא בצבע התכלת, רואה את הים, רואה את השמיים, כיסא הכבוד, אתה כולך נמצא באווירה של קודש, מדוע צריכים להוריד את זה ביום יום? התשובה היא שכל המטרה של רגעי הקודש, וכל המטרה של הכניסה למקדש, וכל המטרה של הרצו והמרוצה לעלות כלפי מעלה, המבחן הוא בשוב, שיורדים למטה ומתקנים את העולם. הנקודה הזאת היא מדוברת כרגע על כהנים ולוויים, אבל היא שייכת אלינו ביום יום. לכל אחד מאיתנו יש רגעים של תכלת. יש רגעים קדושים, רגועים, שלווים, מרוממים, וצריך לאסוף את אותם רגעים, ולהשתדל שהרגעים האלו יהיו רבים. אבל המטרה היא שאותם רגעי תכלת, אותם רגעים רגועים ושלווים, מבחינה רוחנית, להכיל אותם על היום יום. ובפרטיות יותר, יש רגעים שאנחנו לומדים, מבינים. באותם רגעים שאנחנו לומדים ומבינים, אנחנו נמצאים בהוויה רגועה, כי הבנו את הדברים ושמענו את הדברים. אבל המטרה היא שהדברים יגיעו מהמוח ללב. בבחינת וליבי ראה הרבה חוכמה, שהדברים לא יישארו רק במוח. כי במוח זה יכול להישאר במקום שקורח רצה, בחלק העליון שלנו. הראש של האדם הוא על דרך החלק של השמיים, של התכלת. הארץ והחוטים זה כל העיוורים וכל היום יום וכל הרגעים הפשוטים. זה מתחיל מהלב ואחר כך מהלב זה יורד למעיים ולכליות, לידיים ולרגליים, שזה החלק הגלוי, החיצוני והדומיננטי. ולכל אחד מאיתנו יש רגעים של לימוד, הבנה, התבוננות. באותם רגעים אנחנו נמצאים באיזה תהליך של עלייה, בתהליך של התרוממות, כך צריך להיות. ללמוד, להבין, להתבונן ולהעמיק. אבל לפעמים קורה שאנחנו לא דואגים שאותו אור של תלית ירד לציציות. כלומר, שלא יהיה חיבור מאותו הבנה עמוקה שהיה לי במוח, שירד גם ללב. המילה ציצית יש לה גם משמעות מלשון, מה שכתוב בשיר השירים, כל דודי הנה זה בא, מציץ מן החרקים. הוא מסתכל דרך הצדק, לעשות חלון בין המוח ללב, לפתוח את הצדק,
שנוכל לראות איפה אותם תכנים שהיו אצלנו במוח מאירים דרך החלון והפתח שעשינו ללב. בבחינת וליבי ראה הרבה חוכמה. כי אדם יכול להיות בעיניים ובאוזניים, בחלק העליון שבתוכו, להיות כל כולו עם תכלת. הוא לומד, הוא מבין, הוא מדבר, הוא איש עמוק, הוא מבין את הדברים. אבל אתה שואל רגע, איפה החיבור? איפה החיבור בין הטלית לפרטי העבודה ביום יום? איפה אני רואה את החיבור בין המקיף, הציצית, לפרטים שלך ביום יום? במעשים של היום יום. במעשים שהם באמת רק מעשים קטנים ופרטים קטנים, שאתה צריך לרדת למקום שהוא מאוד פשוט ומאוד פרטני, ולא מתאים לאותו הבנה עמוקה שהיה לך באותם רגעים שהרגשת התרוממות הרוח. אבל אין פה חיבור בין המקיף לפנימי. חסידות יש עריכות ביאור שהטלית זה עניין של אור מקיף, והציצית זה אור פנימי. אור מקיף זה תכנים שנמצאים בתוכנו כהשראה. זה נותן לי השראה, זה נותן לי התרוממות. אור מקיף שנמצא עליי. אבל אחר כך תבדוק מה עם האור הפנימי. האור הפנימי, הכוונה לומר, החיבור בין המוח ללב, והחיבור בין הלב לאיברים, ועד שהלב מגיע וזורם, מזרים דם גם לעקב שברגל. שאני אוכל לפגוש את עצמי באיזה חוט קטן, שקשור עם הרגל, איזה מעשה שולי, ובמעשה הזה יהיה את החיבור בין גשמיות ורוחניות. זה התשובה לקורח. ויבדל את אהרון להקדישו קודש קודשים, לא כדי שאהרון יהיה דמות שהיא דמות מנותקת מהיום יום. אדרבה, ההתרוממות הזאת היא בשביל לראות את היום יום, להרגיש את היום יום. הדרך ארץ והמידות הטובות הם סימן האם אתה באמת נמצא באור מקיף. אם חסר לך במידות טובות ובדרך ארץ ביום יום, סימן שהאורות המקיפים והגבוהים, שהם אורות של תכלת, אורות גבוהים שמסתירים את השמיים, מנותקים מהארץ. מתן תורה היה לחבר את השמיים לארץ. עד מתן תורה היה או שמיים או ארץ. היו אנשים ארציים שהיו פה בעולם, אנשי דור המבול, דור ההפלגה, אנשים שחיו רק בארציות. היה עולמות עליונים, דברים שמימיים. המטרה של מתן תורה זה לחבר בין השמימי והרוחני לארצי. לחבר את הצורה והחומר. אותם תכנים רוחניים שאתה מתחבר אליהם, תחיל אותם חלה, תחיל אותם על היום יום. עכשיו אנחנו מבינים תשובה ברורה, למה לא לתת לכהן את כל החלה, ולמה לא לתת את כל השדה. אם ניתן לכהן את כל החלה, וניתן לו את כל השדה, זאת אומרת, אתה אומר ככה, אני בשדה שלי לא יכול לחבר עם הקדושה. נותן לכהן שיהיה את הכל הכהן. קח את העיסה, חלק תיתן לכהן, ותזכור שכמו שהכהן אוכל את זה בקדושה ובתארה, גם ב-90% של העיסה שנשאר אצלך יש קדושה. איך? פשוט. אוכל את זה עם ברכה, תביא אורח לבית, תברר ברכת המזון, תזכור שבאוכל יש עבודת קודש, האוכל יגרום לך שתוכל להיות יותר בריא, יותר פעיל בשליחות הרוחנית שלך, תראה שאותו חלק שנתת לכהן, והחלק שנמצא אצלך, זה באמת מציאות אחת. אין מה שנותנים לכהן וזהו, הוא עושה את עבודת הקודש, ואני בחלק שנשאר אצלי הוא שלי. אם תעביר את הכל לכהן, כביכול אתה אומר ככה, הקדושה, הרוחניות, נותן לכהן. מה שנשאר אצלי, זה אצלי ואני עושה מה שלי, בי חפש. מה שנתתי לכהן של הכהן. באותו עיסה שנשארת ברשותך כחולין, נתת גם לכהן. כי בעצם יש פה עבודה אחת. להכיל את הקדושה, את ההתרוממות הרוח, הן על החלק שנתת לכהן, והן על החלק שנשאר אצלך. נתת מעשר, דקה, הן הדקה שנתת, והן הממון שאתה נותן, ואתה נהנה, קור, גם בזה כל דבר תחשוב מה המטרה. לא יכול להיות שהשני נתת לו סכום פעות, ואתה בסכום שלך תמלא את כל ההנאות שלך, ללא מטרה וללא... ללא כוונה רוחנית. חייב שיהיה חיבור בין אותם דברים רוחניים שאתה נותן ולשני,
שהדברים האלו יהיו גם אצלך. ברגע שאתה נותן את הכל משלך, זאת אומרת שכביכול אתה אומר, אין לי חלק שהוא שלי. לא זה המטרה. המטרה להשאיר הרי את חיי החולים שלך. לחבר בין הקודש והחול שהדברים יתחברו. בלשון החסידות זה נקרא, יש איחוד עליון ויש איחוד תחתון. איחוד עליון הכוונה לומר, אני מכיר רק בהוויה האלוקית וזהו. איחוד תחתון הכוונה לומר, לא, לא, תחיה עם הקדוש ברוך הוא כאן בעולם, במציאות הגשמית, ותראה איך שגם אדם שחי חיים גשמיים, ואוכל את העיסה, והוא ישראל, או לוי שקיבל מעשר ואוכל חולין בביתו, או כהנים שאוכלים לא במקדש, אוכלים בירושלים, כל זה נהפך להיות כמצווה. כלומר, אנחנו רואים מסיום הפרשה מה היה הטענה של קורח. על עניין הקורבנות ועל הקדושה ועל קודש הקודשים הוא לא פקפק. כלומר, יש רגעים, יש אנשים, יש זמנים, יש מצבים שעליך להיות כל כולך בקודש. כן. אבל מה זה לחבר את הקדושה עם חיי החולין? כלומר, שעבודת השם היא גם ביום-יום, גם בדברים האפורים, גם בדברים שלכאורה הם דברים שאנחנו עושים, וכל העולם גם עושה את זה. אני אוכל חולים, אני אוכל משהו שכולו לכאורה דבר אישי שלי. את החיבור הזה לומדים מפרשת השבוע. ואם נתעמק בדברים, אולי זה קשור לתחילת דברינו, שקורח דיבר על מחלוקת. מה זה מחלוקת? צריך להפריד בין האנשים. צריך שיהיה הפרדה. צריך לדעת את המיקום של כל אדם. אבל ההפרדה היא כדי שיהיה חיבור נכון. יש זמנים שצריכים להיות במחלוקת עם מישהו, הכוונה לא במחלוקת, זה לא זמן שצריך להתקרב אליו כרגע. מה המטרה? כדי אחר כך לדעת לעשות את החיבור נכון. קורח דגל כביכול מחלוקת עד הסוף. לא, אם אתה כרגע לא בקשר עם בן אדם, מכיוון שכרגע זה לא הזמן, הוא נמצא כרגע בצב רוח שלא כדאי כרגע לדבר איתו, או שההלכה אומרת שבכזה מקרה אסור לך להיות איתו בקשר של קשר פיזי או קשר של דיבור, מצד איזה סיבה? מה המטרה? להפריד ביניכם? מה פתאום? הרי אנחנו בעצם עם אחד. אבל המחלוקת מטרתה כדי להגיע לאחדות השלמה, כדי לדעת באמת את המקום של כל אחד ואחד במקומו. כשאומרים לאדם רגיל לא להיכנס לחדר ניצוח ולא לנתח, אתה לא עושה את המחלוקת. אמרו, תשמע, זה לא המקום שלך, הלב שלך לא יוכל לראות את זה, ואתה לא יכול לעזור, אתה רק תתבלבל ותבלבל. מה, אתה רוצה להכניס אותי ביחד לאותו מקום? זה לא המקום כרגע. אתה תלווה את אותו אדם עד אז ואחרי זה. ולמה אני לא נותן לך להיות איתו בשעת מעשה? כי זה יפריע לך אחר כך בחיים שלך, כדי שאתה תישאר רגוע ושלב עליך להיות כרגע מחוץ למקום. וזה האדם הכי קרוב אליי, למה אתה לא נותן לי להיות לידו כרגע? כי כרגע זה לא מתאים שלי. דוגמה, ויש ככה דוגמאות לרוב, שלפעמים צריך לעשות מחלוקת והפרדת כוחות, אבל הפרדת הכוחות הפוך, זה כדי אחר כך להראות שבעצם זה פאזל אחד שלב. אתה לא יכול לשים את כל החלקים בכל מקום, אלא כל חלק יש את המקום שלו. כשאתה שם אותו במקומו, ודווקא לא במקום שנדמה לו, איפה שהוא צריך להיות, דווקא אז הפאזל יכול להיות פאזל שלם. קורח כביכול אומר מחלוקת מוחלטת. כהנים תהיו כהנים, אנחנו ישראלים נהיה ישראלים. אתם אחראים על הקדושה, אנחנו אחראים על החולים. אתם תלמידי חכמים תהיו בבית המדרש, אנחנו נהיה בעסקים. מה פירוש להכיל להיות ביחד? המהות הפנימית של עם ישראל זה עם אחד. להשם הארץ הוא לאה, לת אתר פנוי מיני, הכל זה שלו. כל דבר יש את המקום שלו ואת הזמן שלו ואת האופן. כשאדם אוכל חולין בכוונה טובה, הוא כרגע באמצע עבודת השם. ולכן מכיוון שקורח דגל במחלוקת, הראו לו הפוך. לא עושים חלוקה בין גשמיות לרוחניות. החלק הגשמי יש לו כללים. החלק הרוחני יש לו כללים. אבל המטרה לחבר ביניהם. לא הופכים את כל העולם לקודש הקודשים, וכל העולם הוא לא בית מקדש. אבל בית המקדש הוא לא מקום נפרד מכל העולם. בירושלים זה לא מקום נפרד מכל ארץ ישראל. החלק הרוחני הוא לא נפרד. יש לו מקום מסוים במטרה להשפיע על כל העולם, לפי האופן שצריכים להשפיע על הדברים. את
הנקודה הזאת, התיקון על המחלוקת, להעמיד את הדברים, כל דבר במקומו, ולדעת איך לחבר בין הדברים, זו סוגיה מאוד עמוקה בחיי האדם. גם בין אנשים, גם בין מצבים שונים. לדעת את המקום ואת החיבור. לדעת מתי צריך לעשות את החלוקה כדי לחבר, מתי צריך להתחבר. לשים כל דבר במקומו ולהבין שבעצם זה פאזל אחד. החולין והקודש, למרות שזה בפירוש חולין, זה לא קדוש כמו הקודש, אבל גם פה הקדוש ברוך הוא נמצא. נתנו לכהנים 24 מתנות, לא. יש חיבור בין כהנים לישראלים. מה פתאום להביל בין הכהנים לישראלים? כי הרמז הידוע שכהן לוי ישראל, ראשי תיבות כלי. כהן, אז זה כלי לקדושה. אם הכהן הוא עובד לבד, והלוי וישראל, כהן לוי ישראל, ראשי תיבות ילך. כלי ילך. ההליכה, ההתקדמות, מתי שעומדים ביחד. אז מה, אני אהיה כהן? אני לא צריך להיות כהן. אני צריך להיות מחובר עם הכהן, והכהן צריך להיות מחובר איתי. אני גם לא צריך להיות לוי. אני צריך להתחבר ללוי, והלוי צריך להתחבר איתי. איך החיבור? לפי הכללים. לפי הכללים שהתורה מלמדת אותם. ואם כן למסקנה, יש מעלה במחלוקת. חלוקה היא דבר טוב מאוד. חלוקת עבודה והגדרת סמכויות זה טוב מאוד. אבל זה טוב מתי שכולם מבינים שנמצאים תחת כלי אחד. ברכנו אבינו כולנו כאחד. שהכלי עומד במקום נכון, כל אחד על מקומו הוא, החולין והקודש משלימים את המטרה. זה בעצם הרצון של הקדוש ברוך הוא. נתווה הקדוש ברוך הוא להיות נודע בתחתונים. השם רוצה שכל העולם, כל המציאות, כל אדם ואדם בשליחות שלו, במקום שלו, יחבר את אור השם. ואז נהיה תמונה אחת, פאזל אחד, שכל העולם כולו במקום שהוא נמצא, גם בחולין, גם בקודש, גם בארץ ישראל, גם בירושלים, גם בחוץ לארץ, גם בבית, גם במטבח, גם בחדר שינה, גם בסלון וגם בבית הכנסת. נעשה מציאות אחת של חיבור, יש פה איזה חוט של קדושה שנמצאת בכל מקום, לפי המקום. לכן ההלכה היהודית שלא להבדיל כהלכות של דתות אחרות, מתייחסות רק לרגעים מסוימים. ההלכה היהודית והקיצור שולחן ערוך נותן הוראות הדרכה ב-24 שעות ביממה. יש הדרכה מלאה על כל דבר, יש הדרכה. לאכול יש דרך ארץ דינים או נוהגים בסעודה. מסע ומתן, יש הלכות מסע ומתן. בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, יש הלכות. מדוע? כל הדברים האלו, אתה מכין נקודה אחת. שכל הדברים הללו אנחנו נמצאים תחת חלק, תחת מקיף, תחת התחלת של הקדוש ברוך הוא. אבל בכל החוטים, כל חוט יש לו את המקום שלו. כרגע זה חוט של אכילה, כרגע זה חוט של מסע ומתן. כולם תחת אותו השראת קודש, אבל השראה הזאת נשלמת על ידי החוצי, חוטי הזה. יעזור השם שכל אחד מאיתנו ידע את המקום שלו, וידע איך להתחבר למי שלידו, ונזכור שבאיזה רגע שנמצאים, אנחנו תחת הטלית. ונזכור שמעלינו יש את התחלת, את השמיים, את הרוגע, את השלווה, את האור המקיף. וללמוד איך לחבר את זה עם האור הפנימי. זה נמדד ביום יום. זה כוסו, אכילה ושתייה, זה שם כללי לכל ענייני האדם. איתו במסע ומתן, בכעסו, באותם רגעים שאנחנו עומדים מול מצבים מביכים, קשים ומסורבלים. ובאותם רגעים נרים את העיניים למעלה, ולהכיל את אותו קדושה של הקודש, כל הפרטים, ואז אנחנו נתקיים בנו העניין של ונגלה כבוד השם, יראו אצל כל אחד מאיתנו איך שהוא בהתנהגות שלו, מראה את הקדוש ברוך הוא בעולם, שמה זה הקדוש ברוך הוא? טוב מוחלט. הטוב המוחלט, האור המוחלט, החום המוחלט, זה השליחות של כל אחד ואחד מאיתנו, נזכה לראות את עבודת הכהנים והלוויים והישראלים בבית המקדש השלישי בקרוב ממש.